נכון. זה מה שאני רואה. זה בדיוק מה שאני ראיתי. עכשיו, וואי, תראה איזה חללית, בואנה. אני רואה את החללית. אני מצלם אותה, אני אראה לך אחר. אני רואה את החללית, יש שתי פרוג'קטורים. אני על מקסימום זום. קלטתי את החללית, 15 דקות, 10 שניות. קלטתי את החללית. אני רואה את החללית. הריבוע הזה זה אור חזק, ולידו זה אור חלש. אני רואה את החללית, אני נשבע לך. אני אראה לך את זה אחר כך. עכשיו קולטים פוקוס מצוין. יש לו לכלוך על החלון. אוי, זה לא לכלוך, זה מישהו. אני אראה לך את זה אחר כך. יש שם, עומד שם משהו. הוא זז. ראיתי את זה. עכשיו אני התקרבתי, אתה רואה? הנה אני... יש לו, אני אראה לך, אני אתאר לך אותו. יש לו בצד אחד, שתי חלונות למעלה. שתי חלונות, אוי, לא נאבד לי פוקוס חלון למעלה. יש לו שתי חלונות למעלה. חלון אחד למטה. אחד חלונות למעלה יש פרצוף. חלון אחד חשוך כזה, כאילו ששמו עליו איזה קרש כזה. יש לו באמצע עיגול כזה, שחור. בצד שני מן חלון כזה, אתה יודע, 4 ריבועים, כאילו שיש שם וילון כזה. ככה זה נראה. יש לו אורות כאלה מצומדים. לא מעבבים, ספוטים כאלה. יש לו 4 ספוטים. נכון, תסתכל, בוא הנה, איפה שאני. אל תעשה את המצלמה כאן, תעביר אותו. בסדר, תוציא את הראש.